אז חשבתי שתגידי לי מה בדיוק את מחפשת, ונראה אם אני אוכל למצוא לך מישהו. וואי, מעולה. אז קודם כל, בגלל שאני ממש מיוחדת, אז אני אשמח למישהו ממש מיוחד. נגיד גבוה ואתלט כזה. שיראה כמו עז. שיהיה נחמד וחכם גם. זקן מגעיל. בחור טוב כזה, שכאילו ידע גם להשקיע. מקלחת זה אופציונלי. ושיהיה דוס, אבל שיהיה כאילו גם פתוח. דוס אבל פתוח זה עמוק. נראה לי שיהיה לו חמור. אתה יודע, מישהו סגור על עצמו, שכאילו יודע מה הוא רוצה. כמה עולה חמור? מישהו רציני, אבל גם יודע להיות מצחיק. זהו, סגרתי לנו חמור. מישהו שאפשר לסמוך עליו. חמור, צריך מספר רישוי. שיהיה פשוט, אבל לא too much. שיהיה פשוט too much. אתה יודע, וגם חשוב לי שהוא יהיה דוס. לדוגמה. שיהיה בטוב לנחלה חיוורת, פצע לדובין, מרכבות המנדים, מרכבות המקמצן, תפרטייה, חובזה. לא דוס, שיהיה דוס. לא דוס, דוס. שיהיה דוס, דוס, דוס. התשיטים עומדים, התשיטים יושבים, הארון, ברית, ארון הברית. נגיד מישהו דוס? כן? אז לא. מלך נאמן, מאפה נאמן, כיור הבן וכיור הבת. היי, אני בן 16. I do.